לקחתי, סגרתי, ולרדת מהקבועה. היד הימנית הולכת רחוק, קצת, בצורה כזאת. אני עכשיו סגור. מפה אני פותח אגן ומשלח רגל. היד גלי כאן, אני עולה חזרה, סוגר את האגן, והידיים נגעות לכאן. משקל 6 פה. מעביר משקל להגדולים, שבת על הקבועה, אני אצלם את הדמייה, שמאל, מעביר לכאן, אצלם את רגל שמאל. מעביר משקל לרגל שמאל, שבת על הקבועה, למרות שהרגל ימין ריקה. משמאל, ימין ריקה. לאט לאט להעביר אותם למקום חדש, רגל משקל. האגרוף, זה רחוק, קרוב, כאן, עד לכאן. אני לוקח את האגרוף, יד שמאל הולכת קדימה. אני פתוח, יד שמאל כאילו תופסת משהו, יד ימין עושה תנועה יותר מהירה קצת, ומגיעות לכאן. יד שמאל קצת יותר קרובה. אני סגור. אני עוד מעביר משקל לרגל אחורית. יד ימין, אגרוף יד ימין, מול ברך של רגל שמאל. היד, אגרוף יד ימין הוא פחות יותר בגובה של דנטי. שימו לב רגע. אני רוצה להגיע גובה דנטי. בגובה יותר מזה זה פחות טוב. לא יותר נמוך. כאן, ושתי הידיים מסתובבות. וכאן. כן, יוצר ספירה. יש סיבוב. ועכשיו מכאן, בדרך חזרה, שתי הידיים מסתובבות, מתחילות להסתובב בחזרה, אני צועד אחורה, עכשיו שתי הידיים נשארות, עוד פעם אני עובר ברגל האחורית, המרפק, האגרוף של יד שמאל מול דרך רגל ימין, ושתי הידיים מסתובבות. הגעתי לדריכה של קפיץ. מפה, יד ימין עושה חצי סיבוב, אני אגרוף, יד שמאל כזה. אני עכשיו 6-4. יד שמאל מחליקה לפרק היד, ואני מוציא את התנועה העגולה הצידה, לא יותר מ-90 מעלות, כשיד ימין פתוחה החוצה. יד שמאל תומכת את יד. כן? כאן. מפה אני מתחיל, שימו לסובב לאט לאט את יד שמאל, לא בבת אחת, מקרב אותה יותר לגוף, והתנועה, אני פותח את רגל שמאל, התנועה עוברת קדימה למטה, חצי סיבוב, צעד, יד ימין עושה חצי סיבוב לכאן, עוד חצי סיבוב בדרך חזרה. מה? זאת אומרת יש לי 1 ו-2. זה פונג, כן, פונג, תנועה בעלוב, עם צד, רגל שמאל, לא הצידה מדי ולא מול הרגל, ברווח של הכתפיים, אני עושה לופ, מעלה משקל לרגל שמאל. שחרר את רגל ימין, שולח קדימה. נענתן, משקל כולה על רגל שמאל, 6-4. 6-4, המותן סגורה. מפה אני פותח קצת קדימה, מעביר משקל אחורה, הידיים נשארות במרכז הגוף, רק המוטה מסתובבת שמאלה. רגל למעלה, פה. המשקל עובר אחורה. לא להזיז אותו מהקו החוצי הטבעי. אני רק מצווה את האגן, אני מחזיר את האגן לאט לאט, הידיים עולות, מצבעות למטה. התנועה היא פתוחה עכשיו. אני פה שאני גומר את התנועה, המרפקים נסגרים חזרה
ופוש. אוקיי? שתי ידיים מסתובבות, מכאן, אחד, שתי ידיים מכאן, שתי ידיים מכאן. שתי ידיים נשארות, שתי ידיים מסתובבות. היד הזאת הולכת קדימה, לא אחורה. קדימה ולמטה. זאת אומרת, אם יובל נכנס, אני רוצה להגיע למצב שאני הולך אחורה, כאן, ומכאן, יוצר תנועה שהוא לא מביא אותו עליי, כמו תנועת ההתחלה שלנו, כן? כאילו אחורה, קדימה. פה, כל המשקל הרגל הזאת, אני שולח את הרגל, כמו בצעדים שעשינו, ואז אחרי שהרגל נחה, יש אליי מעגל משקל, אני מעביר אחורה ובורר את זה. מפה, לכאן. אבל הגוף הזה, כן, ברגע שיש, אם אני רק הולך ככה, זה לא נגד. קצת נותן פאדי, כן. קדימה זה, נוריד את זה ממנו למעלה. יכול גם לעלות למעלה, מי שעוד לא צריך, אבל זה מסוגל לעשות, מפה, ועולה למעלה. תנועה כזאת, או למעלה. אז מכאן, לא ישר, לא לדחוף אלא, חבר למטה. מפה, אני מחליק את היד ומותח רחוק, לא אחורה ממנו. נגיע לכאן. אם אני הולך לפה, צעד, אז למטה, צעד, אחד, ופה, למטה, צעד, ופה. ועוד, קדימה למטה, חצי סיבוב, ועוד חצי סיבוב. מפה אני סוער את שתי הידיים, כאן, צעד עם רגל שמאל, עוד פעם סיבוב של כפות הידיים, העברתי את כל המשקל לרגל שמאל, צעד קדימה, וצ'י. לאן אני הולך אחורה, אני לא רוצה לסובב את כל שתי הידיים, אלא רק את החלק הזה. נבד בשנייה. נבד. רואים? נבד בשנייה, אני לא רוצה לעשות את זה. רוצה לעשות את זה עם המותן, והידיים נשארות פה. אז אני נשאר כאן. אני נשאר בפנים, נכון? אם אני אעשה את זה, איבדתי את הסנטר, צריך את זה. זה נשאר בפנים, פתוח, סגור. כמו שזה גם דברים שם. פתוח, סגור. פתוח, סגור. אוקיי? שאלות?